ברוכים הבאים לסרטון הטיפים של הום ביוגז. בסרטון הזה נלמד אתכם איך לשמור על מערכת ההום ביוגז שלכם ולהוציא ממנה את המיטב. מערכת ההום ביוגז מתפקדת בדיוק כמו מערכת העיכול שלנו. ככל שנזין אותה בתזונה מגוונת יותר, כך היא תהיה בריאה יותר. מדי יום, אספו את שאריות המזון אל תוך הביובין שלכם והזינו אותן לתוך המערכת עם כמות זהה של מים. מים חיוניים לתהליך עיכול בריא. בדומה אלינו, כך הם חיוניים גם עבור מערכת ההום ביוגז. חשוב להוסיף מים בזמן הזנת המערכת, כי רק כך נוכל לשמור על מפלס מים תקין. הוסיפו מים ביחס זהה לכמות שאריות המזון בכל פעם שאתם מזינים את המערכת. חשוב לבדוק את מצב מפלס המים במערכת מדי מספר ימים, ולהוסיף מים במידת הצורך. הסירו את המכסה ובדקו אם המים שבמערכת מגיעים עד המפלס הנכון. שמתם לב שמפלס המים נמוך? פשוט מלאו מים במערכת, עד שהדשן הנוזלי יגלוש החוצה מפתח היציאה. הביודשן של הום ביוגז מכיל מגוון של מיקרו ומקרו נוטריאנטים, מיקרו-אורגניזמים, ביוסימולטנים וחומר אורגני מומס שמעשירים את הקרקע ומסייעים לצמחייה לגדול. ניתן להשתמש בביודשן בתור תוסף דשן יומיומי לשדרוג הגינה הביתית שלכם. אפשר להשקות את הביודשן באופן ידני או באמצעות מערכת הפטפות. לקריאה נוספת על הדרכים הנכונות לשימוש בביודשן בגינה שלכם, בקרו באתר שלנו. החלפת פילטר. פיתחו את מכסה הפילטר, משכו את החוט והוציאו את הפילטר הישן. כסו את פתח יציאת הגז בעזרת האצבע, הסירו את המדבקות מהפילטר החדש, הכניסו את הפילטר החדש במקום הפילטר הישן וסגרו את המכסה. מה עושים עם הפילטר הישן? הסרטון הזה רלוונטי רק אם אתם גרים בסביבה עם טמפרטורות ממוצעות של 18 מעלות ומעלה. במידה והטמפרטורה הממוצעת צונחת מתחת ל-18 מעלות, מומלץ להשתמש בבוסטר קיט שלנו, שיגרום למערכת שלכם להמשיך לעבוד היטב גם בתנאים קרים יותר. אם אין לכם אפשרות להשתמש בבוסטר קיט, פשוט תפסיקו להזין את המערכת בפסולת מזון עד שהטמפרטורה הממוצעת תעלה מעל 18 מעלות. אנחנו מקווים שסרטון הטיפים שלנו היה מועיל ומעניין עבורכם. תודה שבחרתם במערכת הום ביוגז ועל תרומתכם לשימור הסביבה וליצירת עתיד טוב יותר לכולנו.